אז היום אני אלמד אתכם משהו מגניב שאפשר להוסיף בנגינה שלכם. זאת אומרת שאם לוקחים את המקצב הרגיל שכולם מכירים, ניקח אותו לרייד בעצם וננגן מכה אחת על הפעמון, מכה אחת על הרייד. וכמובן שאפשר גם לעשות הפוך, להתחיל מפה זאת אומרת, בראשון זה על הרבעים שעשית, ובשני זה על השמיניות ההדגש. פעם אחת על האון ביט, אוף ביט, כל אחד מכיר את זה אחרת. אם מנגנים את זה מהר, זאת אומרת... תודה רבה.